אחים יקרים ואהובים שלי, שלום עליכם. אליהו הוא סתם מאיתכם עוד הפעם. אל תכעסו עליי, שאני בא כל שבוע, אבל יהי רצון עד 120 שנעשה לכם שמחה, אהבה, שלום ואמונה. אמונה בשמחה. מה זה אמונה בשמחה? אם עדיין חם, חי אמונה, חי אמונה. מה זה לחיות אמונה? איי, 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 לחיות אמונה. השם יתברך עושה הכל, זה אמונה. אני רואה את השם. כשאדם רואה את השם, אין מלחמות, אין, אין קרבות, אין מחלות, אין אה, מחלוקת, אין שנאה, אין קנאה, רק אהבה יש. כשאדם רואה רק את השם. אבותינו הקדושים, אברהם, יצחק ויעקב, מה זכו? שכל כך השם אהב אותם, אנחנו מתפללים בזכותם, אלוקי לא, אברהם, יצחק ויעקב, מה, מה החידוש בזה כל כך? מה היה מיוחד בהם? הם ידעו שהכל זה השם. לכן כתוב עליהם שהם קיימו את כל התורה כולה. איך קיימו את כל התורה כולה? <laughs> כל התורה כולה עוד לא הייתה. מה עם דברים שנולדו רק אחרי אלפי שנים? הם ידעו את הכל. איך הם ידעו את הכל? ברגע שהם ידעו את השם, זה התכלית, זה הנקודה. ברגע שאדם מגיע לנקודה הזאת שהוא יודע זה הכל, זה השם. לוקחים לו את אשתו, הוא מתפלל על אבי מלך. אתם מבינים דבר כזה? יעקב אבינו, הלך א... אס... 14 שנה ללמוד בשם והעבר. מה הוא הולך לעשות שם? איזה לימוד? מה הוא למד שם? שור שנגח את הפרה? או מה? מה, מה הוא למד? מה במציע? מה קמא? הוא למד אמונה, 14 שנים אמונה. איך לעמוד מול חמיב עם חם כזה ש20 שנה עובד עליו, מרמה אותו, משקר אותו, והוא נשאר נאמן. אני עובד את השם. הם ראו את השם, למה השם מתאהב בהם? למה כדאי הוא שם את דמותו של יעקב אינו תחת כיסא הכבוד והוא מנשק אותו כל הזמן? למה אותנו הוא לא מנשק? אנחנו רבים, רבים עם האישה, רבים עם הילדים, צועקים על כסף, רבים עם הבוס, רבים עם השכנים, רבים עם זה, עם הגיס, סביב האחות. על כולם יש לנו טענות. האבות הקדושים לא היה להם טענות על אף אחד. הם ראו רק את השם. מי עשה את זה? השם עשה את זה. גמרנו. ככה השם רוצה ושלום על ישראל. רבותיי, זו תורה שצריך ללמוד אותה, תבינו. אמונה זה לא להגיד, אני מאמין וזהו. לא, זה אמונה צריך להיות אמונה, זה צריך זה ש שורש החיים של האדם. וזה, צריך לקנות את זה, זה חיים שלמים, צריך להשקיע בזה. זה לא, ראיתי תוכנית אחת ופה נגמר. התוכניות שאנחנו פה מדברים, אתם צריכים לעקוב בהתמדה ובמסירות, ולהעביר את זה גם לאחרים. תזכרו את הרבים, שיהיה לכם את הזכות. שהקדוש ברוך הוא יאהב אתכם גם כן. למה? כל תוכנית כזאת, אתם לא יודעים מה זה עושה בשמיים. כמה זה משפיע השפע על עם ישראל. למה? כי זה מה שהשם מחפש. מה מחפש? מה, שנדע את כל הש"ס? שנדע את כל המשניות? שנדע את כל ההלכות? זה לא המטרה. זה טוב, זה מגרז, וזה ממש טוב, זה מחדד את הנשמה. אבל לא על זה המבחן של היהודי. היהודי נבחן על האמונה, כמה אתה מאמין בי. כמה אתה מאמין שאני אמרתי לאשתך לעשות את מה שהיא עשתה? כמה אתה מאמין בי שאני אמרתי לשכן שילשין עליך על העירייה? כמה אתה מאמין בי שאני אמרתי לגיסך שלא יחזיר לך את ההלוואה? כמה אתה מאמין בי שאמרתי לבעל החנות שיסגור לך את הדלת בפנים? אתה מאמין שזה אני, או אתה רב עם אנשים? לא, זה הוא עשה לי, ראית? הוא לא זה לא, זה גם אני אראה לו מה זה. זה. אתה לא חי אמונה, נו. לא? יש לך כיפה, אבל זה בסדר, כיפה עולה עשרה שקלים. יש לך חליפה שעולה שלוש מאות שקל. יש לך גם ציציות בחוץ, מה זה אומר? לא, כבוד הרב, תראה גם איזה זקן יש לי. זקן גודל לבד. <laughs> וגם לתאיש יש זקן. לתאיש, איך כתוב? Uh... יש לנו תאיש, לתאיש יש זקן, ולא ארבע רגליים, וגם זנב קטן. היי אי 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 אי, הוא אומר שאתה מתשאר בגידה בגן ילדים כל החיים שלנו? לא נגדל. אדם כיתה א' עולה כיתה ב', די, נגמר. מה אתה מאשים את כל העולם? למה אנשים, 24,000 מתו בקורונה? אתם יודעים? איפה 24,000 מתו בקורונה? פה בארץ בר, בר, בר מין אנשים ישמור. הגענו לאלפיים וכמה, לא יודע. שמונת אלפים, 24 אלף כבר מתו לפני זה בקורונה, מי אלה? תלמידים של רבי עקיבא מתו במגפה, השם לקח אותם בקורונה, תוך 33 יום העלה אל... את כולם למעלה. מה קרה? צרות עין, אין אמונה, צרות עין, לא מפרגן, לא אוהב את השני, אין. 24 אלף תנאים קדושים, כמה תורה הם למדו? הם למדו תורה, ולמדו משנה, ולמדו גמרא, ולמדו הלכות, ולמד... וקיימו מצוות סוכה, ומצוות חינוך היבנים, וצניעות, וטערה בבית, וקדושה, וכשרות, דקדקו בפרטים הכי קטנים. לא עזר כלום. למה? כשאין אמונה אין כלום. מתי יש צרות עין? כשאין אמונה, הוא לקח ממני. מתי יש לא נהגו כבוד אחד בשני? שאדם לא מאמין שהכבוד שייך לקדוש ברוך הוא. לא לנו, השם לא לנו, כי לשמך תן כבוד. שאין את זה, אין דבר. השם לקח 24 אלף במכה. זה לא סתם, רבותיי. אדם שחי אמונה, זה היסוד של התורה שלנו, זה היסוד של היהדות. בא חבקוק ועמידן עידן על אחת וצדיק באמונות, אנחנו לא יכולים לחיות בלי זה. אין חיים בלי אמונה. מי שחי בלי אמונה, אומר חובת לבבות, ספר רבנו בחייס, ספר שנקרא כד הקמח. בסיום הוא כותב, מי שחי בלי אמונה, מי שמתנהל בלי אמונה, נוח לו שלא נברא. זאת אומרת, יותר טוב שלא היה בא לעולם. כמה כאלה יש? מה זה אמונה? אמונה, אני מאמין בכל, אני רגוע, אני שקט, השם עושה הכל. השם אמר, השם עשה הכל. הוא אמר ויהי, הוא צבע ויעמוד. אדוני מלך, אדוני מלך, אדוני ימלוך לעולם ועד. מה זה? אתה יכול לשירת מחר לנגן, השם מלך, השם מלך. גם הערבי המוסלמי אומר, אללהו אכבר. והוא אומר את זה יותר יפה ממך. הוא מנגן את זה, אבל זה לא עוזר כלום, הוא לא מאמין, הוא מתעצבן, הוא מוציא סכין. אז מה זה חומה להגיד השם מלך? השם הלך, השם הכל, כל השם עשה, השם עשה הכל. השם עשה ועושה ויעשה לכל המעשים, זה היה השם מלך, השם הלך. מה זה זה, מנגינה? כמה פעמים חוזרים על זה? וידע כל פעול, כי אתה פעלתו. ויבין כל יצור, כי אתה יצרתו, ויאמר כל אשר נשמה באפו, אדוני אלוהי ישראל מלאך, ומלכותו בכל משאלה. השם אלוהי ישראל מלאך, ומלכותו בכל משאלה, בכל בכל. הוא אמר לבעלך, שיצעק עלייך. הוא אמר לבעלך שלא ידבר איתך, הוא אמר לבעלך שלא ייתן לך כסף, הוא אמר לבעלך לעזוב את הבית, שבועיים לא לחזור. את מקבלת את זה? אתה מקבל את זה שהשם אמר לאשתך לברוח מהבית? אתה מקבל את זה? אחד סיפר לי, אשתו ברחה לאיזה מקום, מעון לנשים מוכות, ככה אומר לי. ועכשיו <laughs> מקבלים אותם בכבוד גדול, מאמינים לכל מה שהיא אומרת. ורק צעקתי בבית, לא כל לא עשיתי שום דבר, לא הרבה צילה, לא שום דבר, לא עשיתי שום דבר. ברחה לשם, אבל לא יכול להתקרב לשם, הוא אומר. יש שם אנשי אבטחה, גורילות. <laughs> אי אפשר להתקרב לשם, מה אני עושה? מה אתה עושה? קודם כל, לפני שאתה שואל את השאלה הזאת, אתה מאמין שהשם אמר לה ללכת? השם אמר לשמי, השם תקלל את דוד. השם אמר לו, כלל, זה דוד רע. אתה רואה שהשם אמר לה לברוח? אמר לה, גברת זירו, גברת זירו, תשמעי, אני, אני השם, דבר אלייך. קומי, תברכי לנשים, למעון נשים מוכות. אני רוצה לעשות את בעלך, לראות אם יש לו אמונה, או שהוא סתם מתנדנד בתפילה, והוא עוצם את העיניים, ועושה ככה... איזה... פל... זה מספיק! הצגות! סתם עושה את עצמו דתי, זה לא דתי! מה זה דתי בלי אמונה? איזה דתי זה? מספיק עם ה... מה... זה לצנות, תראו לכם, זה לא יהדות. יהדות זה אמונה בשמחה. אני מבין, זה השם אמר לה ללכת. אז מה אני אעשה? הוא שואל אותי. תאמין כל מי שזה השם? כן. עכשיו תתחיל לשיר לקדוש ברוך הוא שירים. מה? שאני מאמין שאתה שלחת אותה, אתה אמרת לה ללכת. אני מאמין בך. איך עושים? איזה שיר אני אשיר? תגיד לו, שיר? איזה שיר? ותהן בנו, ותהן בנו אמונה שלמה. להאמין שהכול לטובה, לומר לך תודה. זה אני מאמין. אני מאמין שזה הכל ממך, ואני אומר לך תודה. כי מי יודע מה היה צריך לקרות לי. חז ושלום, איזה ניוון שרירים, טרשת נפוצה, זה מצוי היום, נפוצה, היא נפוצה מאוד. שבוע שעבר סיפר לי איזה תלמיד חכם, הוא אומר, אבא, הבן שלו קיבל את הרשת נפוצה. איזה איסורים, בתי חולים, טיפולים. לאט לאט רואים לך, הילד שלהם נגמר. מישהו רוצה כזה דבר? אז השם עשה לך חסד, אמר לאשתך ללכת, לברוח לך מהבית. חסד עשה איתך. קדוש ברוך הוא. בוחן אותך במבחן. אומר, תשאיר לי. מה תשאיר לי? תשאיר לי שירים. תאמין שזה אני. תגיד, תשאיר. תודה רבה לך, השם יתברך, שאמרת לאשתי לברוח מהבית. אי, כמה טוב השם, כמה טוב השם. רבותיי, זה אמונה. אני מאמין שהשם עשה הכל. לא. זה אימא שלה, היא מסיתה אותה. יש לה אחות גרושה, היא אומרת לה מה לעשות. היא התחברה לאיזה שכנה גרושה, ואז היא איתה, היא חברה... די עם זה, נו. מי שחי ככה, הוא חי בלי אמונה, זה בלי השם. זה גוי ככה מדבר. אמרת לה בבוקר שלא עשה אני גוי? אתה לא מאמין שהשם אמר לה לברוח. אז מה אני אעשה? תאמין שזה השם, דבר ראשון, תתחיל לשיר לו שירים, ועכשיו תתפלל. לך לכותל, שב שמה שעתיים וחצי בתענית דיבור, תקרא את כל התהילים. ואז תגיד, ריבונו של עולם, אני לא יכול האישה, תחזיר לי אותה הביתה. והיא תחזור? באבואה היא תחזור. ותראה אותה אחלה אישה, הכי טובה משלה, שלא הייתה בחיים שלך כזאת. אתה לא תאמין. וככה היה. התפלל, הודה להשם, האמין שזה מהשמיים, אחרי כמה ימים היא חזרה הביתה, כמו תתלה. הוא אומר איזה אישה, בובה, יפה, צדיקה נהייתה, צנועה. אתה רואה? לא. אם הוא לא היה מאמין. יאללה, לפתוח תיק, רבנות, יאללה, להחריב את הבית, את הילדים, לעזאזל שילכו. ה' אם לא אכפת לך כלום, חס ושלום. מה זה? יש לך עם אמונה, אין דברים כאלה. אמונה בשם, אמונה. להאמין שהכל זה השם. זה האבות הקדושים. הם ידעו מי זה השם, לכן הם יכלו לקיים את כל התורה כולה. להשיג אותה, איך? שהם דבוקים, כל דבר הם הדביקו לקדוש ברוך הוא. הכל זה השם, ואתם הדבקים באדוני אלוהיכם, חיים כולכם. חיים זה רק אם אתה דבוק בשם. איך אתה דבוק בשם? איך נהיים דבקים בשם? יכול, מישהו יכול להראות לי? יש פה איזה דתי מהצופים שלנו, שלמד תורה הרבה שנים, ויכול ללמד אותי איך דבקים בשם? במה דבקים בשם? במה אני אדבק בו? אתם רואים את השולחן הזה שאני עכשיו יושב לידו? יש פה פורמייקה מלמעלה. יש פה עץ סנדוויץ'. ולמה יש פורמייקה? הפורמייקה דבוקה לעץ. אם אני מרים את השולחן, השולחן מתרומם עם העץ ועם הפורמייקה. ככה צריך להיות דבוק בשם. איך איך, איך עושים את זה? שאתה רואה את השם בכל סיטואציה בחיים. אין דבר כזה שזה... אם ראה בעיר והשם לא עשה, אומר הנביא עמוס, מי נתן למשיסה יעקב וישראל לבוזזים? אתה רואה שהם מבוזזים אותך, שהם בוזזים אותך, שמשמיצים אותך, משפילים אותך, מבזים אותך. הלא השם, זוכתנו לו, השם עשה הכל. ולא אהבו בדרכיו הלוך, אתה לא הולך בדרכי השם. אין לך אמונה. אבל אתה מאמין זה הכל השם. יש לי שכן, מסכן, הילד שלו פרה כל. הוריד את הפאות, הוריד את הכיפה, עשה קעקועים, עשה זה, תספורת כזאת כמו של גויים, ככה, לא יודע מה, של, של הפרסים, לא יודע של מי. הקיף את פאת הראש, פאת הזקן, הכל הלך. כמה השקיע בו ההורים האלה בילד הזה, בילדים האלו? כמה השקיעו בהם? לא ישנו ימים ולילות. עושים אותם בחינוך הכי טוב שאפשר. פתאום הילד פרק עול. אין פתאום. הקדוש ברוך הוא עשה את זה. אם האבא מאמין בזה, אומר ריבונו של עולם, אני יודע זה ממך. זה קשה. קשה לי לקבל את זה. כל אבא היה רוצה שהילדים שלו הולכו בדרך טובה, בדרך ישרה. אבל אם קורה דבר כזה, אם אתה מנטרל את השם מהסוגיה ואתה אומר זה בגלל המשגיח בישיבה שהוא לא קירב את הילד, זה בגלל ראש הישיבה, זה בגלל שהוא הכיר חברים לא טובים, אייפונים וזה, הם קלקלו אותו, אז אין לך אמונה בשם. מה זה קשור לזה? ההחלטה יצאה בשמיים, הם רק שליחים שהביאו את זה לפועל, זה לא קשור אליהם בכלל. זה נקרא אמונה, תבינו נשמות אורות, הקדוש ברוך הוא עושה הכל. אז הוא אומר לשם בבריאות לשם, אני יודע שזה ממך, זה לא, אף, זה לא שייך לאף אחד. אתה עשית את זה. אתה רוצה שאני אגדל ילד עם בעיה קשה, ואני אצטרך לקרב אותו. ואני מאמין בך שרק עם הילד הזה יהיה לי תיקון לנשמה שלי. רק עם הילד הזה אני אוכל להגיע לעולם הבא. גם לי יהיה לעולם הבא בזכות הילד הזה. העולם הבא שלי לא יבוא בגלל שיש לי ילדים טובים. שהם הולכים בדרך התורה, ויושבים כמו פודלים, ומשתפים פעולה בכל דבר, ומקבלים עליהם בבית ספר שבחים מהמורים ומהרבנים, איזה ילדים טובים יש לך, וזה, נחת רוח. אז זה אחד כזה, אין לו עולם הבא. למה? הוא קיבל הכל על מגע של כסף. רק שיש בעיות. מתי ניכר האמונה של האדם אומר, המסילת ישרים, בשעת דוחק וצרה, בא לך עכשיו צרה, כזאת ילד יוצא מהישיבה לתרבות רעה. לא רוצה ללמוד, לא רוצה לקום בבוקר, לא רוצה לעבוד לבית כנסת, לא רוצה לשמור שבת, הולך עם חברים קולקלים, בא הביתה עם אייפון, ואתה מקבל אותו, לא זורק אותו, לא נלחם נגדו. הוא אומר, שמע, איזה טלפון קנית, אני אקנה לך כיסוי לטלפון חדש. <laughs> קבל כיסוי מתנה ממני, מאבא, קרב אותו, מנשק אותו, האמא גם כן. לא צועקת עליו, חייכת לו, בוא בני היקר, נשמה, בוא איזה יופי, שבאת הביתה. בלילה, לפני שהולכת לישון, אם עוד לא הגיע, מכינה איזה עוגה יפה ככה, שמה לו על זה. אומרת, נשמה, זה הכנתי בשבילך, בני היקר. מאמא שאוהבת אותך מאוד, אמא ואבא? ככה נקרב את הילד הזה בחזרה, לא בצעקות, לא בקטטות, לא במכות, ולא בזה, בדיבורים לא יפים, ולא, לא, נזרוק אותו מהבית, אני אראה לו מה זה, הוא מקלקל לי פה את כל הילדים. לא! הוא בא להציל אותך. הילד הזה בא להציל אותך. למה? כי בשמיים החליטו שאתה חייב להתמודד עם ילד בעייתי, לגדל ילד בעייתי. זה השלמות שלך, שתקרב אותו. יצחק אבינו קירב את עשיו, אתם יודעים מי זה עשיו? היה בנדיט, המאפיונר הראשון של העולם. עם החברים הכי רעים היו לו. ויהב יצחק את עשיו. אתם שומעים מה אני אומר לכם? מה, יצחק לא ידע את השטויות שלנו? יאללה, אני אזרוק אותו, אני אעיף אותו, אין דבר כזה. השם שם אותי פה בסיטואציה הזאת, אז אני צריך עם זה להתמודד, לא זורקים את זה. זה מה שאני מסביר לכם פה כל הזמן, כל שבוע אני בא לשיעור הזה כאן, לתת לכם את הטיפים האלה של האמונה, תדעו לכם, אנחנו בלי זה אנחנו אבודים, אבודים, כי כל אחד מאיתנו עובר ניסיונות. שיבוא מאזין אחד שיתקשר לאולפן פה ויגיד שאצלו הכל בסדר, אין דבר כזה, כולם עוברים ניסיונות. את עוברת גם ניסיונות. למה אני אומר את? כי אני יודע שרוב המאזינים שלנו זה, זה נשים. וחשוב שאתם תדעו את זה גם כן. אם הבעל שלך לא הולך בדרך... טוב, יכול להיות שגם גברים יש יותר, לא משנה, אני לא עכשיו בתוך הזה, כן? המפיק שלנו פה על התוכנית אומר לי, תשמע, זה לא מדויק בדיוק, יש גם גברים יותר, יש גם זה, יש, טוב, יש גם נשים גם גברים, כולם צריכים לדעת את זה. אין מה לעשות. אם את מבינה שאת הבעל הזה, השם נתן לי, והוא רוצה שאני אתמודד איתו, עם הבעל הזה, הקשה הזה. שהוא פעמיים בשבוע מתרחץ, מתקלח בערב, צס, מתייפייף, ככה שם בושם ויוצא מהבית. איפה הולך השועל הזה? איפה הולך? איפה הולך השועל הזה? מה, את אוכלת את עצמך? אחת אמרה לי, כבוד הרב, 26 שנה אני נשואה עם הבעל הזה, 20... אני מפחדת שלא תפרוץ בי המחלה, כך היא אומרת. למה? לא מתייחס אליי, לא מדבר איתי, לא מתייעץ איתי, הכל טכני. תקני זה, תביא את זה, זה הכל עם איזה, שום דבר לא מדבר איתי, משהו אישי, לא אף פעם לא ליטוף, אף פעם לא חיבוק, לא נשיקה, לא כלום. איזה חיים אלה? אני מפחדת לא למות עוד מעט, היא אומרת מהמחלה. ככה היא אומרת לי. זה לטובתך. לא תראי לך, השם לא טעה. השם מביא לך את הבעל שמתאים בדיוק בשבילך. למה? יש לנו עוונות, מה נעשה? עשית עוונות? היא אומרת כן. אז מה את רוצה? הנה עכשיו את שואה זה, זה, מה לעשות? צריך לשלם על העוונות. מה את רוצה, לקבל אירוע מוחי? מה את רוצה, זה את רוצה? את רוצה שיתוק? את רוצה להחליק באמבטיה ולשבור את האגן? לא תוכלי לזוז ולהכין לילדים שלך אוכל? ולהכין אוכל לשבת? ולרד ובמדרגות? מה את רוצה, כיסא גלגלים? אז השם הטוב, ברח, הבין שעם הבעל הזה יעשה לך צער, ואיתו תגיעי לשלמות שלך. את מקבלת את זה? אם את מקבלת את זה, סימן שאת יהודייה ואת מאמינה, אם לא, אז אין בינך לבין פטימה ומזלוחה, איך קוראים לה, לא יודע, כן, אה? אין בינך לבין פטימה, זה אותו דבר בדיוק, זה אותו מהלך. במה אני יהודי, שמה? גם גוי לא מאמין. ואת אמרת בבוקר בברכות השחר שלא עשני גויה! אם הגויה ככה, היא לא מקבלת את הזה שהבעל שלה יעשה דברים כאלה. ופותחת לתיק ברבנות, ורוצה להתגרש, ולפרק את הבית, ולא אכפת לה מהילדים שלכו לאבדון, ושהוא ילך לאבדון, ושהיא תלך לאבדון, כולם ילכו לאבדון על מזבח הגאווה הסרוכה וחוסר האמונה שלך. מה לעשות? רבותיי, זאת האמת. לא להגיד אותה? מה, נשקר את עצמנו? יש דבר שהשם לא עשה? הקב"ה עושה הכל. הוא עשה, עבור, עושה ויעשה לכל המעשים. מה זה אשר ללכת לפתוח תיק ברבנות? אה, נתגרש ממנו, אני אראה לו מה זה, אני אעשה לו צו יציאה מהארץ, אני אסגור לו את החשבון, אני אני זה, אני זה, אעשה תביעת מזונות, אני אראה לו מה זה, אני אקח עורכי דין. אז את גויה. גויה למהדרין, היא חותמת. אחד שלוקח את הכל באמונה, מה פתאום? מה יש לי איתו? אני יש לי עסק עם הקדוש ברוך הוא, הוא הביא לי אותו. לך בעלי, תעשה מה שאתה רוצה, כפרה עליך, לך. אני אברך אותך שתצליח. מי שיותר טובה ממני, שייך על הבריאות, אני לא רבה איתך. מתי שתרצה לחזור, נקבל אותך בכבוד גדול, אני והילדים אוהבים אותך. ככה מתנגד אישה שחיה באמונה. לא שונאת אותו, לא מקפידה בלב עליו, שום דבר. אם החלטת שלא טוב לך פה בבית, אז תלך לאן שאתה רוצה, אין בעיה. אני פה עם הילדים מחכים לך, מתי שתרצה תבוא. מי שאומרת כזה דבר, זאת אומרת, היא חיה אמונה. היא יושבת עכשיו ליד משה רבנו. היא יושבת ליד אברהם, יצחק ויעקב. הקדוש ברוך הוא מנשק אותך תחת כיסא הכבוד. תחת כיסא הכבוד של הקדוש ברוך הוא יש הרבה מקומות. זה לא רק אברהם יצחק יעקב שם מנשקים אותו. גם אותך הקדוש ברוך הוא יכול לנשק בתנאי שתקבלי אותו באמונה. לא תפילי את התיק על הילדים ולא על בעלך. הלו זה אמא שלו, אמא שלו מסיתה אותו, זה בגלל אמא שלו כל הבלגן, לכן הוא מתנהג ככה. אז אין לך אמונה, נו שם. אין לך אמונה. פני הדור כפני הכלב. מה הכלב עושה שזורקים עליו אבן? נושך את הזה. כך חז"ל אמרו לנו לפני אלפיים שנה. פני הדור יהיה כפני הכלב. למה? כי הכלב לא מאמין. שמישהו שלח את האבן הזאת. הוא מסתכל על האבן. וגם את מסתכלת על אמא שלו. אמא שלו מסיתה אותו. בגלל אמא שלו ככה הוא מתנהג. אז מה בינך לבן גויה? מה, באנו למה זה להיות גויים? רק במעטפת של דתיים, כאילו? אבל תשמע, כבוד הרב, אני חזרתי בתשובה לפני עשרים שנה, תראה, יש לי כיסוי ראש, אני שומר התקשרות, טהרה, אני וזה, תראה מה זה, חינוך ילדים, הכל. אבל אם אין אמונה, אין כלום. אם את עולה את זה בגיסתך, שיהיה אשמה במריבה שהייתה במשפחה, ואם את עולה את זה בחמותך, שהיא מסכסכת בבית, ואת לא מאמינה שזה השם עשה, אז מה זה יעזור כל העטיפות האלה? מה זה חזרתי בתשובה? רבי נחמן ברסלב אומר שתשובה פירושו שקיבלת ביזיונות ושתקת והבנת שזה השם ולא עשית מריבה על זה. עמדת במבחן הזה, עכשיו את דתייה. עכשיו את בעלת תשובה, זה נקרא בעל תשובה. בעל תשובה זה לא זה אני שומר מצוות, אני הולך לבית כנסת, יש לי כיפה, זקן, מה אתה רוצה כבוד הרב? זה לא יהדות, זה לא שייך לזה, זה לא, זה, זה רק תוספת, זה עטיפה, זה הכל מעטפת, זה יפה, זה טוב. צריך את זה, אני לא אומר שלא. אבל אם אין את העיקר, אם אין את היסוד, אז הבניין על מה יעמוד? היסודות בבניין בחולון שם היו ראויים. אז אחרי 60 שנה של בנייה, הבניין פרררט, התפרק כמו מגדל קלפים. למה? כי היסוד לא היה טוב. שמו שם בטון, אבל לא בטון טוב, שמו בטון קצת חלש. מכון התקנים לא בדק את זה כמו שצריך. לראות אם הבטון הזה יכול להחזיק מעמד גם 200 שנה. שמו חומרים, קצת חסכו בברזלים, חסכו בזה. רבותיי, שאנחנו חוסכים באמונה. חוסכים בשיעורים האלה, עכשיו זה השיעורים, אני צריך לשמוע אותם. אם תשמעו את השיעור הזה עוד הפעם, עוד הפעם, ועוד פעם מאה פעמים, ארבע מאות פעם תשמעו את זה, אולי תקנו קצת אמונה. אני אומר לכם, אני, עם כל מה שאני מלמד אתכם פה, ובא לכאן כל שבוע, ומדברים אמונה ואמונה, וכל יום שני בלילה זה אמונה, בלילה, אליהו סתם מכאן, אני איתכם, לדבר אמונה. אני בעצמי עובר עם ניסיונות לא קלים, <coughs> לפעמים אני נופל. כמה אתה מדבר אמונה, אתה מחזק אחרים, ואתה בעצמך, אני יודע, אני לא שווה שקל גם אני לי. זה שבא ניסיון, זה קשה, אבל מיד אחרי זה, כיוון שאנחנו לומדים, לא עובר הרבה זמן, נופל לי האסימון. שמע, זה לא יפה מה שעשית, התנגדת לא יפה, תתנצל, תבקש סליחה. לא ככה עושים. תמיד מדברים בנועם. גם כשזה נוגע בכיס שלך ובממון שלך וגם כשזה נוגע בכבוד שלך וגם כשזה נוגע בתורה שלך וזה לא משנה מה אתה קודם כל מוותר קודם כל סולח קודם כל מעביר על המידות לתאר את הלב הזה נשמות טהורות לתאר את הלב זה כל העבודה שלנו בעולם ותהר ליבנו לעובדך, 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 לעובדך באמת. מה זה? ותהר ליבנו, לבנו שלם, זה כל העבודה שלנו בעולם. רחמנא ליבא ביי, השם רוצה את הלב. המעשים החיצוניים זה לא העיקר. העיקר זה הלב, זה במרכז. פעם הרבי בלובביץ', שאלו אותו, אמרו לו, כבוד הרב, למה הלב של האדם נמצא בצד שמאל? למה לא בצד ימין? הרי כל האיברים החשובים נמצאים בצד ימין. למה הלב בצד שמאל? כל תמיד חז"ל אמרו לו, ימין אדוני רב אמר, ימין אדוני עושה חייל. תמיד, הדבר הימני יותר חשוב. אז כל דבר שהוא בצד ימין הוא חשוב. למה הלב בצד שמאל? איי איי אי, איי אי, איי אי, איי איי איי, הזרב אמר, הלב שלנו זה בצד ימין, לא בצד שמאל. אה, אבל הוא בצד שמאל. לא. כשאתה מסתכל על מישהו ממולך, אתה מסתכל על א� אתה מסתכל על חבר שלך, על השכן שלך, על אחיך, הלב שלו נמצא בצד ימין שלך. וזה העיקר, זה הלב. הלב האמיתי זה מה שממולי, לא מה ששלי. שלי זה בצד שמאל, אבל הלב של השני זה העיקר, זה בצד ימין. תמיד אכפת לי וטוב לי של השני טוב. תמיד אני שמח של השני מוצ... יש הצלחה. אני לא צר עין. איפה זה נובע? שאני חי אמונה, הכל זה השם. השם עשה הכל, השם עשה ועושה ויעשה לכל המעשים, ככה צריך לחיות. לא רבים בשום אופן, אין מריבות, אין קטטות, אין בית דין, אין בית משפט, אין עורכי דינים, אין דבר כזה. אז למה, מישהו שאל אותי, אז כבוד הרב, אז בשביל מה יש חושן משפט ודינים ודיינים וכל זה? מה לעשות, השם נתן את זה לאנשים שאין להם כל כך אמונה. חיים ככה, רגיל כזה, כזה. דתילונים כאלה, אתה יודע, ככה, ככה. לא יודע, לא נמצאים ברמה גבוהה של אמונה. הוא יכול להיות גם חרדי עם זקן ארוך, והוא לומד תורה, אבל אין לא לו את המושגים האלה. אין לו את העומק הזה של האמונה בשם, שצריך גם, שגם לוותר זה גם מצווה לפעמים. לא לפעמים, תמיד. ברוב המקרים אפשר לוותר ושום דבר לא יקרה. רק אם יצא ברכה מזה. כי בוויתורים לא מפסידים. כל הבעיות בהבדלים שאדם עומד על שלו, אדם על שלו, אה, הכל הלאה. הבית הלך, והילדים הלכו, והשכנים הלכו, והכל הלך. כל הברכה מסתלקת. יעקב אבינו, עשרים שנה, עובד עם חם, רמאי, שקרן, נוכל, גנב מספר אחד במזרח התיכון. מרמה אותו עשרות פעמים, מאות פעמים. ויעקב אבינו ממשיך בנאמנות שלו. מי היה עושה דבר כזה? איזה רב היום פוסק כזה הלכה? אם אני תמוכן יעקב אבינו? מוציא את הג'ק של הסובארו, פעם היה סובארו, היה להם ג'קים כאלה, ג'ק של הזה, עשוי מפלדה. לוקח את הג'ק, טח! מי, מי היה סובל אותו יום אחד? עשרים שנה! עבד בנאמנות. ביום החלה נכרח חורף חור, וקרח בלילה, ותידת, ותידת שנתי מעיניי, לא ישנתי עשרים שנה לשמור לו על הצון. לא הבאתי לו טרפה. בדרך, בדרך כלל הצאן מקבל מכה, משהו, זה טרפה, זה משהו טבעי שקורה בכל אה, מפעל. יש נזקים קצת. שום דבר, עשרים שנה. לא הבאתי לו אחד, צאן אחד שמת. כבש אחד, או טלה אחד, או גדי אחד שמה ששבר את הרגל ומת. אין דבר כזה. איזה נאמנות. מה חשבתם? סתם פעמים אלוקי אברהם, יצחק ויעקב, על מה אנחנו מזכירים את השמות האלה? הם הבינו, הכל זה השם, זה השם שם אותי פה, אני צריך להתמודד עם חם כזה 20 שנה, ולהבין שזה השם נתן לי. רבותיי, ברמות שלנו, אנחנו לא מקבלים כאלה דברים. חם כזה שיעשה לנו 20 שנה תרגולים, כמו יעקב אינו, זה לא לרמה שלנו, גם השם לא יביא לנו כזה דבר. בחיים לא. אבל הוא יביא לך איזה חם שהוא קצת... ככה נודניק. אתה בא אליו לשבת... הוא יושב, הוא מדבר ופטבל את המוח, ומתחיל להגיד כל מיני זה, ויושב, ומעריך יותר מדי, וזה. ואתה, המוח שלך כבר הלך, אתה רוצה כבר ללכת לנוח. ואתה חייב לשבת איתו, ואתה אומר, ריבונו של עולם, שמת אותי פה, מפה אני אתן לך כבוד, מפה אני אעבוד אותך. או יש לך גיסים שהם בעייתיים, מדברים שטויות בשולחן, לשון הרע, ואתה אומר, ריבונו של עולם, שמת אותי פה, שאני אגיד איזה רעיון, איזו מילה טובה, כמה שאפשר להפחית, להביא לך כבוד מהשולחן הזה. אתה יושב קידוש בשבת בבית שלך עם אשתך פתאום מגיסך דופק בדלת, בא עם גופייה במכון כושר, בדיוק במכון כושר עכשיו. אה, ah, מה אתה עושה? מה אתה בא לפה בשבת? אתה לא מתבייש? איפה כבוד? אין לך כבוד לאנשים ככה, אתה בא עם גופייה, עם סירחון של זהה? אה? לא. השם שם אותי בניסיון עם הגיס הזה. השם הביא לי את המשפחה הזאת, את האישה הזאת, הביא גם את האחים שלה. אז מה גיסך עכשיו, מה? קבל אותו במאור פנים, אהלן, מה נשמע? איזה יופי, מה? תלמד אותי גם קצת כושר, איך עושים תרגילים? מה אתה אומר? ברוך הבא, חיכינו לך, איזה יופי שבאת, בוא תעשה קידוש. יושב, מדבר דברי תורה, והוא רואה את המפתחות על השולחן של הרכב, עם הזנב של השועל. ואתה לא מדבר מילה. אתה יודע, השם שם אותי פה בניסיון עם הגיסים האלה. איתם אני צריך לדמות. כל שכן אם זה ילדים שלך, זה בנות שלך. לא בעיר הערות, לא עושה פרצופים, לא ברוגז. הוא אומר לאשתך, להשת, מה זה? זה אחים יש לך? כל ה... הילדים יוצאים כמו האחים של האימא, אז כולם יצאו כמוך וכמו האחים שלך וכמו אימא שלך. זה לא דרך התורה. מה יעזור לך כל הדת הזאת? הוא הולך לבית כנסת, והוא מתפלל, אחת אמרה לי, בעלי כל יום, דף היום הוא לומד. עזב אותי עם שלושה ילדים, ככה אומרת. שלושה ילדים השאיר אותי בבית, לא השאיר כסף, מזונות, גם הוא לא, לא עונה לטלפונים. אמרתי לה, הוא לא דתי בעלך. אמרתי, לו, כבוד הרב, הוא דתי, הוא הולך לדף היומי כל יום, הוא בית כנסת שלוש פעמים ביום, יש לו גם זקן. אמרתי, הוא לא דתי, גם לטייש יש זקן. זה לא קשור, מה זה דתי? איזה דתי זה? מפקיר את אשתו ואת הילדים שלו? שיהיה צודק מפה עד הודעה חדשה. הוא לא מבין מי זה השם בחיים שלו, הוא לא הכיר את השם. הוא מכיר את אביה, את רבה, את הרב יוסף, את רבי עקיבא ואת רבי באר בעל הנס. זה הוא מכיר, נכון? אמרו פעם הוא לא הכיר מי זה השם יתברך, הוא לא הכיר מי זה מי זה השם. את השם הוא לא מכיר, כי אמונה הוא לא למד אף פעם. הוא לא למד שאמונה אומרת שאני קיבלתי את האישה הזאת ואת הילדים האלה, והשם יתברך, והשם רוצה שאני אשאר איתם, ואני אתמודד איתם, ואני אוהב אותם, ואני אשקיע בהם, והם העולם הבא שלי. הוא לא הבין את זה. אז איזה דתי זה? איפה יהיה המקום שלו? באיזה מקום ישימו אותו? רחמנא ליצלן. הוא צריך לחזור לעולם הזה בגלגול 200 פעם, עד שהוא יבין את זה. וגם אנחנו, אני אומר לכם, אלה שרואים אותי עכשיו בתוכנית, אם יש לכם שכל עכשיו, תעבירו את התוכנית הזאת לכל מי שאתם מכירים. תעשו חסד עם אנשים, שיבינו מה, מה הם עושים פה בעולם. כמה צריכים את האמונה הזאת? מה אתם חושבים? סתם יש צרות בעולם? מה זה הנגיפים האלה? מה זה כל הקורונה הזאת? מה זה כל הזמן? מה זה כל הזמן? זה לא עוזבים אותנו. מה זה הממשלה הזאת? מה זה כל הצרות האלה? מה זה בתי חולים מפוצצים? מה זה הכל הולך, הכל קורס לנו תחת הידיים. אמונה בשמחה. לא יודע איך שרים את זה בערוץ 2000, יש כזה מנגינה כזאת. כן? בסוף השיעור שמים לפני השיעור, לא יודע. כן? זה אמונה בשמחה בערוץ 2000, עושים, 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 עושים כפיים בערוץ 2000 לקדוש ברוך הוא. עושים לו כבוד. אמרתם שאני בא סתם עד לפה? באיזה אזור תעשייה בראשון לציון, איפה אני בא? מאיזה... מבני ברק, איזה פקקים, איזה זה, לנסוע לפה, לחזור בחזרה, אני עוזב את הכולל, עוזב את התלמידים. את השיעורים, הלימוד שהוא הכי אהוב עליי. אבל כזאת הוא אומר, לך לילדים שלי. יש הרבה מאזינים בערוץ 2000, צופים, אנשים שאוהבים תורה ומכבדים את הרבנים. לך תלמד אותם קצת אמונה, תסביר להם משהו. אל תשמור אצלך את מה שלמדת, את מה שאתה יודע, תעביר גם לאחרים. כל אחד, בבחינת שגריר של הקדוש ברוך הוא פה בעולם, לעשות לו כבוד. אנחנו עושים את כל העבודה להגיש לכם את התוכנית הזאת. באמת, השם שמיים, אני בא רק לגדל את שמו של הקדוש ברוך הוא, השם עדי, לא בשביל לקבש כבוד, אני לא מחפש כבוד, הוא לא רייטינג. כשנכנסתי פה לאולפן, אמר לי המפיק, הרב ניסים, אומר לי, תשמע, אתה אומר דברים, אני אוהב לשמוע אותך אומר. ומה שאני אוהב בך, שאתה אומר גם את האמת, אתה לא, אתה לא עושה, לא עושה, לא עושה חשבון. אומר את האמת, הוא אומר, המאזינים שלנו הם לא מפגרים, הם אנשים אמיתיים, הם מבינים מה זה אמת. הם רואים מי שמדבר מהלב שלו, הוא לא בא לחפש פה איזה מה, לא מחפש כבוד, לא רטינג שיפרסמו אותי, לא אכפת לי. שידור הקודם ששמו, לא, לא שמו את השם, ברוך השם שלא שמו את השם, אין דבר. דבר לשם שמיים, מה אכפת לי שידעו מי זה או לא ידעו מי זה? זה עזור לי, זה הוסיף לי כבוד. לא צריך, מה אכפת לי? אני בא להגיד את האמת פה, להגיד, ריבונו שלא תהיו לכם, אמונה, אמונה, אמונה. ולא אמונה בשמחה, זה מביא שמחה לאדם בחיים. כשאדם חי אמונה אז הוא לא מתרגז, הוא לא כועס על אף אחד. אין לו חשבונת עם אף בן אדם. כמו שאמרתי לכם מקודם, הבעל החליט ללכת, תלך, מה אתה רוצה, עשה מה שאתה רוצה. לא יעשה לך עכשיו סנקציות ולא עושה שום דבר. מתי תרצה לחזור בכבוד? זה תורה, זה אמונה. מריבות זה לא בעם יהודי. נגזרת של תורה, אם אנחנו רוצים להיות דתיים, זה שלום. זה הנגזרת של התורה. הכוונה, המשוואה של תורה שווה שלום. אבל אם אין שלום, אין שלום בעצמאי. אז אתה לא בשלום עם עצמך, לא בשלום עם, עם הסביבה, לא עם הילדים, כל הזמן עצבים, כל הזמן זה. תראו להם אישה שהיא לא מקבלת באמונה את מה שה' עושה לה. כל המשפחה שלה סובלת, הילדים לא סובלים. סובלים מזה או לא סובלים? סובלים מסכנים. הם רואים את המרירות בפנים של האימא. אין להם שמחת חיים. הם, בגלל זה הם לא מצליחים בלימודים, קשה להם בחיים. צריכים רטלין, צריכים זה אה, אה, תרופות, צריכים ציפרלקס, צריכים זה בבן להרגעה. למה צריך את כל זה? למה? בגלל שאנחנו לא רוצים לחיות אמונה. אבל תשדרי לילדים אמונה, גם כשאבא לא מתנהג יפה, הוא לפעמים צועק, את לא עונה, מקבלת את זה באהבה. הוא מראה לילדים עוצמה. שתיקה זה עוצמה. כשאדם מדבר זה לא אומר שהוא חכם. אומר שלמה המלך, גם אוויל מחריש חכם יחשב. אדם שהוא טיפש, הכי טיפש בעולם, הוא שותה, כולם חושבים שהוא חכם. מתי רואים את השיגעון שלו כשהוא פותח את הפה? כל מה שאת שותקת, את חכמה. כל מה שאתה שותק, אתה נקרא חכם. הרב הקדוש מברסלב אומר, בא לי לשתוק עד שכל העולם ישמע. ש... איזה משפט מפתח זה, תעשו מזה סטיקרים. בא לי לשתוק עד שכל העולם ישמע. זאת אומרת ששתיקה יש לה כוח. זה רק מי יכול להתנהג בשתיקה? רק מי שחי אמונה. שמאמין הכל זה השם על מה אני אענה? על מה אני ענה, על מה... <laughs> לא, הוא צעק עליי, הוא ביזה אותי ליד ב... הילדים, אחת אמרה לי. נו, איך אני אסלח לבעל כזה? הוא ביזה אותי ליד אמא שלו, ליד המשפחה שלו, איזה מילים הוא אמר לי. אחת אמרה לי, כבוד הרב, בעלי, הוריד לי את הכיסוי ראש ליד כל המשפחה שלו. אני לא סולחת לו לא בחיים. שמעת אורה, מי אמר לו להוריד לך את הכיסוי ראש? לעשות לך ביזיון ליד כולם. השם ראה שמעל הראש שלך מסתובב מלאך המוות ורוצה לקחת, לעשות לך אירוע מוחי או איזה שיתוק כזה, משהו ש... בגלל כל מיני דברים רעים שדיברת ולשון הרע ועין רעה שהייתה לך. והשם ריחם עלייך ברגע האחרון בא, שלח את המלאך הזה, אמר לו, אופי, בוא, אני אתן לה איזה ביזיון עכשיו מבעלה, יוריד לה את הכיסוי ראש ליד כל המשפחה. ולהציל אותה מהגזירה הזו, יש לה ילדים, יש לה אימא, אני לא רוצה חד ושלום להשבית את הבית הזה. הבנת את זה? כבוד הרב, איפה אתה לא יודע את מה שאתה אומר? את לא מאמינה לי, לכי לרופאים. לכי ליועצים ורועצים שיעזרו לך. הם באמת צריכים ללכת לעורכי דין, לעשות משפט לבעלך, להעיף אותו מהבית. תגידי גם שהוא הרביץ לך, כדי שיהיה לך איזה תצדקל להרחיק אותו מכאן. וואי, זו נקמה מתוקה, יפה מאוד. אבל זה גויה. זה פטימה, זה אליזבת, זה יוהנה, אבל זה לא שרה רבקה רחב אליה, זה לא בת ישראל. השם מוריד את הכיסוי, כן. אין דבר, הביזיון בא, חיפר עליי, מי יודע איזה גזרה הייתה. הבושה מכפרת הרבה. מי יכול להגיע לרמות האלה? מי שלומד את האמונה, לימוד, לימוד, צריכים לימוד. אני חיברתי עשרה ספרים שנקראים אורות אליהו, כולם עוסקים בנושאים האלה. עשרה ספרים, תלמד אותם ישר והפוך, יום ולילה, זה ייקח כמה שנים לגמור את זה. ספר לא קוראים ככה, זה לא ספר מתח, ספר קריאה. ספר, ספרים של אמונה, צריך ללמוד לאט-לאט, במיתון, לעמוד על כל מילה, לעמוד על כל קושי, מה התכוון פה? אנחנו ברוך השם פישטנו את הדברים, שזה יהיה נוח וקל לכל בן אדם לקרוא וללמוד. ואז אתה מקבל כלים, אתה רוכש כלים איך להתמודד עם ניסיונות. מתי זה בא לידי ביטוי? לא שהכל רגוע. כשאת הולכת עם בעלך לנופש, לבית מלון, זה לא שם, זה חוכמה שם לבדוק את האמונה. שם הכל זורם, הכל נחמד, הכל זה, מגישים לך אוכל, יש לך חדר יפה, יש לך זה, יש לך בריכת אה, שחייה ויש לך שם אה, כל מיני פינוקים. שם פה, מבחן האמונה זה פה? בוא נראה, מבחן האמונה בבית, שאין כסף. את רוצה לקנות ואין אפשרות. הילדים מבקשים דברים ואין לך לתת להם. והבעל מדבר לא יפה, והוא צועק. ואת אומרת, לא, אני רגועה, הכל בסדר, זה הכל מהשמיים, זה לטובה. אז רכשת כלים שאפשר להתמודד עם הניסיון הזה. אבל הם מתעצבנים, וצועקים, וזה, והילדים, וכל הבית מתהפך. לא ועוזב מה זה. פה הניסיון. פה זה חוכמה לעמוד בניסיון מול השם. זה לא רק ללכת, אני דתייה, אני זה, אני מאמינה. איזה מאמינה זאת? צריך למחוק את הלקסיקון כדי להגיד את המילה אני מאמינה. כשיהיה לנו אמונה בכלל. מה זה אמונה? אני מאמינה שיש השם, אבל אני לא מאמין בהשגחה. אז מה זה שנקרא שיש להם מאמינה? אמונה זה לא מתחיל בכלל. יש נזקים לפעמים. אחד אמר, סיפר לי, הוא אומר, יש לו נזילה בסלון. נזילה בתוך הסלון. שלא יורד לו מים ככה בסלון. מאיפה? מהשכן. הוא עולה למעלה על שכן, השכן, על השכן. ואתה שמע, אני באמצע שיפוצים עכשיו, אין לי זמן, אני לא יכול, זה... מה זה? יורד לי מים בתוך הבית, שום דבר, לא מוכן. נהיה... עשה לו פרצופים. למה אתה עושה ככה? לא, אני אביא לו משטרה, אני אביא לו זה, אני אביא לו בית דין, קח אותו לא לתביעה. אז מה זה, זה לא יהדות. אז מה אני אעשה? ניסית, השתדלת, אתה רואה זה לא הולך. תתקן את זה אתה. מה, איפה אני אביא עכשיו 5,000 שקל? לך לגמ"ח, תיקח הלוואה, או תיקח הלוואה מהבנק. שאלו אותך למה מטרת ההלוואה? המטרה שלי היא לעשות שלום. והיה מעשה הצדקה שלום. אני עושה עכשיו כסף, לוקח הלוואה ונותן בשביל השלום. מוציא מהחסכונות שלי בשביל השלום. לוקח הלוואה, חמש אלף שקל מזג מח בשביל השלום. מה אתה את אומר על זה? מה? למה שאני... אז אתה, אתה רוצה להיות יהודי, לוותר, או אתה רוצה לריב? הדרך השנייה זה מריבות, זה בתי דין, זה בלאגן, ואז בסוף כולי אי, ואולי הוא מסדר, אולי לא יסדר את זה. שווה כל זה. ואל תקפיד עליו, שום דבר על השכן הזה. תמשיך לאהוב אותו, תעזור לו, שלח לו עוגה לשבת, תגיד לו תודה רבה לך. זה לא בגללך השם, מדברך רצה שיהיה לי פה נזילה. אתה בסדר, נגמר, גמרנו, לא עושים בינינו מיריב, אתה רואה שאין מי לדבר. זהו. הם אמרו, אני מקבל מה שהשם רוצה, ואני מרוצה ממה שהשם עושה לי. כי הוא יודע בדיוק מה טוב בשבילי. אם היה טוב בשבילי משהו אחר, היה לו לא עושה נזילה, הנה מלא בתים שאין בהם נזילה, למה שמה הוא לא עשה? כי הם לא צריכים את הניסיון הזה. ואני כן צריך. זה אמונה. תשאיר כל הזמן לכזה בראש שירים. מה שהשם רוצה, אני מרוצה, איי איי. רב ניסים, תשאירי איתי. מה שהשם רוצה, אני מרוצה, איי איי איי, מה שהשם רוצה. כפיים, כפיים. אני מרוצה, מה שהשם רוצה. אני מרוצה, איי איי איי, אל תגידי, מה שהשם רוצה, גם אני מרוצה. אני לא מסתדר עם המילים, אבל לא משנה. מרוצה! שמח, זה מה שהשם רוצה. השם רוצה שאני אוותר. תראו, כשאדם הולך בדרך הזאת, דרך האמונה, איזה חיים, איזה תענוג, איזה שלווה ברוכה, איזה שמחה יש בבית, איזה אווירה טובה, איזה נועם. איזה תענוג, איזה שבת קודש, איזה שמחה, איזה שירים. מאיפה זה בא? הכל לא שורש איזה אמונה. אמונה, אתה רואה אדם שהוא שמח, אתה רואה שהוא מאמין. אין מתלונות תלונות. וואו עליי, מה נפל עליי, איזה בעל יש לי, וואו, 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 ווא. איזה חמות, וואו, וואו, וואו. ווא. הולכת למות כבר. מה? מי הביא לך את חמותך הזאת? מי? השם יתברך. מה, הוא טעה? לא. עבדי אותה, שימו אותה על הראש. זה כמו אימא שלך. זה דרך התורה. אין דבר כזה, יקר השלום. אחד סיפר לי, אומר, הרב, התחתנתי וסיכמנו, ההורים שלי משלמים חצי חתונה והחמי חצי חתונה. החמי גם כן מקפיד כזה, יש לו משפחה וחברים, אנשים עם סוסייטי כאלה. זה רוצה חתונה במקום מפואר, ומנה אה, איזה 250-300 שקל. דבר, עשינו מה שהוא אמר, חשבתי, הכל בסדר, הוא ישלם. השקעתי הכל וזה, אחרי החתונה, נו, מה עם הכסף החצי? לא, תשמע, השם משנה איתי, מחליף את הזמנים, חשבתי שיש לי, עכשיו אין לי, מה אני אעשה? אין, אין, אין דבר. תרשום את, את זה על הקרח. הוא אומר, מה אני אעשה עכשיו? אני צריך לשלם לאולם. אמרתי, אין דבר, תיקח את הכסף, מה שקיבלתם מתנות, תיתן את זה לאולם, אין דבר, הקדוש ברוך הוא השתבש בו. הוא אומר, תשמע, אבא שלי והחמים מתפללים באותו מקום, אם אני מספר את זה להורים שלי, הלך כל הבית, הלך כל המשפחה, הכל יעוף. עכשיו עוד כל שקן שזה זה שלא ידבר מילה. למה? משלח מדנים בין אחים. הקדוש ברוך הוא ייתן לך ביתה, יעיף אותך, אתה צריך הרבה ישועות עכשיו, אתה התחתנת, אתה צריך אישה, ילדים, אתה צריך בית. אל תדאג, הכל השם יביא לך. לא לא יודע, הכל בסדר, חמישיילי מקרו, איזה חמיש, מקור, אלה זכם, יש להתחבט אותו, תנשק אותו, שווי אין קרחת, תן לו, ש... על הקרחת שלו, של נשיקה. תאהב אותו. זה לא קשור אליו, השם החליט לא לתת לך, לטובתך. מאיפה הטובה, לא יודע. הוא עשה ככה, ברוך השם, שמע. מה הוא זכה? הוא זכה אחרי כמה חודשים בדירה. דירה, אתה יודע, שאתם דירה למשתכן, דברים כאלה. שקבלים את זה בעשרה אחוז משלמים, והשאר זה ארבע מאות אלף שקל מענק וכולי, וכולי, אתה יודע, קיבל. אתה מנעת את המריבה, מנע המחלוקת, אתה תקבל מהשמיים בורא למורה, אלוהי שכח לך את זה. את מוותרת לבעלך על מה שעשה לך, אתה מוותר לאשתך על מה שעשתה לך, אתה עושה שלום? על הוויתור הזה הקדוש ברוך הוא ישלם מלמעלה. הוא החליט איך לשלם, בנחת, בשמחה, בהנאה, במצוות, נחת מהילדים, שלום בבית, שמחות יבואו עוד לילדים, הילדים יגדלו, בעזרת השם יהיה חתונות, נכדים, נינים. תראו את הפירות של הוויתורים האלה. אבל כשאדם ע לא תנו לא מהילדים, לא מהנכדים, לא מהסמכות שלהם, לא מה... זה, חס ושלום, לא מה... הבריאות כבר הולכת, אחרי שלנו מתבגר פתאום בכל המשקעים של השנאה, הכל פתאום מתחיל לסתום לו איברים, פתאום מתחיל לעבור צנתורים, פתאום מזה צריך מסטמים, פתאום ניתוחים. מה קרה? מאיפה זה בא? זה ההשלכות של, של כל הגאווה. זה השפיע על האיברים. אדם 15-20 שנה שונא מישהו, אישה מקפידה על בעלה, בסוף זה ישפיע על הלב. ויתריע לך, חייבת להיות בצנתורים, מחלקות של ניתוחים, מעקפים, מסתמים, אין, אין מה לעשות, אין ברירה, אין לאן לברוח. גם גברים אותו דבר. שמקפיד בלב שלו על אנשים, מקפיד על אחיו, למה אחיו לקח לו את הירושה, לא יודע מה, תפסיק עם השטויות האלה, די כבר, יש השם. מישהו עם אמונה, אין דבר כזה, הוא לא יגיע לבית חולים בחיים שלו, לא למחלקת לב, לא למחלקת קורונה, לא, לא מורדם ולא מונשם. השם כבר ראה שכבר אין, כבר כמה אפשר מריבות, כמה אפשר, הרסו לו, הרסו לו את העם, הרסו לו את העולם. והכל משדרים אלינו, אנחנו היהודים בשמות טהורות. ואנחנו לא נבין את זה, מי יבין את זה? למי נדבר? עם ישראל זה אור של העולם. כל הגויים צריכים ללמוד מאיתנו דרך ארץ. איך מוותרים? ככה יהודים חיים. רבותיי, אנחנו לקראת סיום, ממש דקה, דקה וחצי. מה אני אגיד לכם בדקה וחצי? כתוב תשב לאנוש עד דקה, אפשר בדקה אחת להחזיר בתשובה. דקה שם זה עם כף, זה לא כוונה דקה בשל זמן. עד דכדוכה של נפש, נשמות טהורות, אנחנו רוצים מאוד אמונה. שהנשמה כבר רוצה לצאת, כשהיא <מסחסק> מסכסכת כבר לצאת, ברגעים האחרונים, אמונה, אמונה. הכל זה אתה, הכל זה אתה, שכשאדם יצא מהעולם הזה, הוא יראה את האור הגדול הזה של הקדוש ברוך הוא, את האור של האלוקים, איזה אורות יאירו לו, בזכות שהוא חי באמונה. זה לא הקרב אחים פה בעולם הזה, גם העולם הבא שלנו זה נגזרת של אמונה. מי שחי באמונה, אין לו עולם הבא, מי שאין לו עולם הבא, לו כלום. צריך לחזור לעולם הזה עוד פעם, 200 פעם, 300 פעם, בשביל עד שיבין את היסוד הזה. אנוכי השם אלוהיך, ככה השם פתח את הדיברה הראשונה, שהוא פתח את הדיבור שלו עם עם ישראל. זה היה הוצאת כרטיס הביקור הראשון בפעם הראשונה. אנוכי השם אלוהיך, מה זה אנחנו? הכל אני. כל החיים זה אני. אני השטחן, אני הפרנס, אני הזן, אני האבא, אני הדין, אני הדיין, אני הכל, הכל ממני. אם הבנתם את זה, זכיתם, לא הבנתם את זה, הלך הכל. אז זהו, רבותיי. רוצה להודות, אשתבר שמך בורא עולם, שהבאת אותי לכאן. הבאת אותנו עד לכאן, רק שירים וריקודים, שירים ואמונה, אמונה, זה, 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 זה ערוץ אלפיים. אני אליהו רוסטמי, הייתי איתכם, אוהב אתכם. מקווה שהדברים יכנסו ללב שלכם. שמחו אותי, תעבירו את השיעורים האלה לאחרים, שיהיה לי נחת רוח, שהדברים משפיעים, שעוזרים לעם ישראל. בשביל זה באתי לעולם. תודה רבה להשם יתברך, תודה רבה לערוץ 2000, תודה רבה למפיק שהיה איתנו, הרב ניסים פה איתנו. תודה רבה לכם, המאזינים. תודה רבה לאלה שתעבירו את זה גם הם, וכל אחד אחד יעביר לשני, חברה היטלה. וככה נעשה כבוד שמיים גדול. שיהיה לכם בריאות, שמחה, נחת, שלום בבית, כיסים מלאים, לב שמח, והעיקר... אמונה שלמה וביטחון בשם יתברך, אמן, כן יהיה רצון.